ראשית אני רוצה לברך את חבר הכנסת אחמד טיבי, שבזכותו פתחו לנו את המרפסת שם במזנון, ואנחנו כוח, אחמד זוכים טיבי. מהנוף ומהאוויר היפה. יישר כוח. ולמנכ״ל הכנסת על אומץ ליבו. למרות סכנת הצלפים. למרות סכנת הצלפים, אבל אחמד טיבי אמר שהוא דיבר עם הצלפים, הוא סידר את העניין. טוב. ראש הממשלה בכלל הוא לא ביקש את זה. הוא לא רוצה לו מטוס, לא מיטה רחבה, הוא לא צריך שום דבר. הוא מסתפק במועט. אני אומר לכם, אני מכיר אותו. הוא אדם שלא מחפש הנאות. הוא חי בדוחק, בצמצום. אפילו המטוס שלו, כשהוא נכנס שם, הכיסאות שם לא פרסט קלאס אפילו. שלי, שום פה בעד. טוב, 17 בעד, 3 מתנגדים. אני מתקן לפרוטוקול שאני מצביע נגד. הצבעתי בטעות בעד. הצעות חוק מ-541. שלי, נגד. אם אתה רוצה להיעדר מהלימודים, אין לך תירוץ טוב, קח לך דבורה אחת, הקוץ בעין והכל בסדר. אתה פטור מהלימודים לאותו היום. לא כך? מה? יש דרכים יותר פשוטות. לא, תאמין לי שזה פשוט, זה עובר. אחרי כמה שעות זה עובר. תנהגו בנימוס, זה נמצאת איתנו אשת שר האוצר, נברך אותה בברכה, הגברת לפיד. אז בואו נעשה הצגה של מקום. מה? אני חושד בך, אני חושד בך שיכול להיות. אדוני היושב-ראש, זה בלתי אפשרי. דבר אליי, אני מקשיב בתשומת לב. באתר האינטרנט של אבו מאזן כתוב ואני מצטט. חבר הכנסת עפו אגבאריה, אני ביקשתי מן השר להסביר לי את תשובתו, אז אל תפריעו, אני רוצה להקשיב. אמרתי, המליאה מנומנמת, הכל נראה סבבה כזה, אין שום דאגות, אין שום בעיות, כאילו למה לקלקל? אני מבסוטה שאין בלגן. אתה יודע, גם המליאה נראית כמו איזה סוג של צוללת, אתה לא יודע מה קורה בחוץ. זאת אומרת, אתה יכול גם להישאר פה ולחשוב שבאמת הכל בסדר. אני מאוד אוהבת את השקט במליאה. נשאר ככה היום. שקט זה לא מטרה אידיאולוגית. לא, שקט כשמישהו מדבר ומקשיבים, זה כן מטרה. שקט הוא רפת. עושה שקט כמו בבתי ספר, אה? כן, אנחנו מורים קודם כל. לא, לפחות שקט אקטיבי. מאחל לילה טוב גם לאלה שהולכים לחגוג עם מכבי בכיכר, וגם עם אלה שלא, כמו מרבית חברי מפלגתי אוהדי הפועל. הצעת חוק נגמרה, אני מבקש שקט.